הוא ממש צד אותו. וואי, אתה יודע איזה אוכל זה בשבילו? כמה אוכל? סתם. ולדי, אתה מסתיר עם הצל. קוסאמה. תגיד. יש לך יותר נוח לראות. באמת שיש לך שם אוכל איזה שבוע. מה, תחשוב. זה יותר גדול ממנו בשתיים. וואי וואי, זה קטלני. נו כן, הוא מקיש אותו. בוא נעזור לג'וק. מה זה אותם? זה האוכל שלו. ככה זה בטבע, מה אתה רוצה? הוא לא יכול לעשות כלום, אתה יודע למה? כי הוא קשר אותו כבר. הוא קשר אותו מאחורה, לא, הוא קשר אותו מאחורה. הוא לא יכול להגיע לשם עם הרגליים שלו. ותסתכל כמה. אם תשים לב קרוב עם העין, זה כמו בספיידרמן משהו. אני מעלה את זה ליוטיוב, אני אומר לך. כאילו, אבל לפייסבוק. אתה יודע לעלות? כן, יש לי משתמש. לא, אתה בסדר, משתמש. השאלה אם אתה יודע לעלות. יודע. לא צריך ממש לדעת, זה סתם ללחוץ, אבל יש כאלו לא יודעים. אבל זה איכות חרא, חבל. נו, מה אתה רוצה? אין לך איפה למשהו. או מצלמה. וואי. הוא כל פעם עולה למעלה, כאילו יוצר קור, יורד למטה, קושר אותו למעלה. אני חושב אני אתעלם מפה יותר טוב. הבנת? רואים? כן. אבל קוסאמק לא בא לעמוד פה שלא יעלה עליי הכביש. הוא לא יעלה. אתה מוחץ אותו באצבע, מה? אתה שם לב, הוא עולה למעלה, יוצר קור, יורד למעלה, מושך את הקור, כאילו, את החוט כאילו. איך קוראים לזה? לא יודע, קור. וקושר אותו למטה. אני מילימטר ממנו, אני שלא יקפוץ עליי. איך יקפוץ עליך? יואו, צוחקים איתך, מה יש לך? אני כבר לא יודע אם אתה... לא, כי לפעמים היו לך מקרים שאתה אומר רציני. אל תגיד מה יש לך, תגיד מה יש לך. אני אומר לך אחר כך כשאני אעלה את זה ליוטיוב יחשבו איזה טמבלים אנחנו. אז אל תעלה את זה. אז איך אני אעלה את זה לפייסבוק? זה... הנה עכשיו רואים הכי ברור. יו, עכשיו הוא מעלה אותו למעלה, הוא מנסה להעלות אותו למעלה כדי... רק שהוא לא מצליח כי הוא שמן. נו, כי הוא גדול, הוא יותר... פי 2 הוא מעלה. סתם. מה אתה פוחד? שיט. מה, הרסתי לו עכשיו? אני אפילו לדבר על הגג. עוד שנייה הסרטון מגיע ל5 דקות. הוא קשר לו את הרגליים, הוא קשר לו את הרגליים. אני מנסה לקשר לו את הרגליים. שם לב? שים לב ברגליים שם.
זהו, קשר לו את הרגליים האחוריות.